שלום חברות וחברים, כאן בועז פעל, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, 21 לפברואר 2016, שבוע טוב. כמה אנרגיות יש שם באוויר? אנחנו קודם כל לקראת ירח מלא, יש הרבה אנרגיות, מדד האנרגיה עולה, הירח באריה, עוד אנרגיות, ואנחנו מתחילים את הבוקר עם משולש לשבתאי, זמן שבו אנחנו חזקים, זמן שבו אנחנו בטוחים, זמן שבו אנחנו יכולים לקחת דברים קדימה ולקדם דברים ולהתנהג מצוין בסיטואציות של עבודה. אין דבר יותר טוב מזה בשביל לפתוח איתו את השבוע. יש גם משולש לאורנוס טיפה אחר כך, זמן שמתיר לנו להיות אנחנו, לחשוב מחוץ לקופסה, להיות עצמאיים, ובאמת להביא את הייחודיות שלנו קדימה. השני האספקטים האלה שהם בערך, בדרך כלל הם לא מדברים, הפעם הם מופיעים ביחד בשמיים, ואנחנו יכולים ליהנות משני הצדים האלה גם יחד, לקבל איזשהו איזון. יש לנו גם כן 150 לפלוטו, טיפה יותר מאוחר, זה אומר שזה זמן שאסור לנו להיות אובססיביים, אסור לנו להיות צרי אופקים, להרחיב את האופקים, להיות גמישים, להרשות לעצמנו לשנות את המטרות שלנו ואת הרעיונות שלנו, בעקבות למידע חדש שזורם אלינו לתוך החיים, לא להיות עקשניים. אחר הצהריים, 150 לחירון, זמן שבו אסור לנו להתעקע על קטנות, אסור לנו לכאוב את כאבי העבר ולהיות תקועים בעבר, במקום ללכת קדימה, פשוט להמשיך קדימה, לעשות את מה שאתם צריכים, והכי טוב זה פשוט לעשות. דיברנו על זה שזה זמן של החלטות, זמן של החלטות עכשיו, שככל שאנחנו מתבחבשים בהם יותר, בעצם אנחנו עושים לעצמנו יותר קשה. פשוט לקום ולעשות, לקום מהכיסא, להתחיל לעשות, לחשוב אחר כך. מה שנקרא נעשה ונשמע. זה האנרגיה של אחר הצהריים. ובלילה יש מרובה למרס. מרובה למרס, בין הירח למרס, שווה איפוק. אתם חייבים לשמוע, אתם, גם אני, חייבים לשמור על איפוק, כי זה זמן שהפתיל שלנו ככה קצר, יכולים להתלקח, להביא דרמה, לריב, לעשות שטויות, על כלום, על כלום. פתאום אנחנו נהיים עצבניים. אז לא, לשים לב, לזכור שבועז אמר, לשמור על איפוק, לשמור על פרופורציה. קרס בדגים, בצמוד לנפטון היום, זה השיא, היום יש את הצמידות המלאה בין סירוס לנפטון, עדיין זמן מצוין ללכת ולהתחבר לטבע, בחוץ, לכל משהו לא מבוית. לכל משהו גדול וחזק מאיתנו ואין לנו שום שליטה בו, ולהתחבר בחזרה אל המקור הנהדר הזה של החיים שכולנו הגענו ממנו. אז שיתחיל לנו שבוע טוב ותודה שהקשבתם. להתראות.